תקשיבי לזה, כאחת שיוצאת עם גבר עשיר כבר מעל לשנתיים, הנה סימנים לכך שלגבר שלך יש הרבה כסף ושזה גם עומד להישאר ככה. נתחיל מרמת החיים שהוא חי בה. כשאני הכרתי את הבן זוג שלי, הוא גר במגדלי יו. מאז, כל פעם שהוא עבר דירה, הוא רק העלה את רמת החיים שלו. אני מדברת על מסעדות יוקרה, על טיסות ביזנס, כל אלו מעידות לי, יש לו כסף להוציא. אגב, תבדקי שזה לא מהלוואות, כי יש גם מזויים כאלה. סימן נוסף, יש לו ערך אמיתי לתת והוא נותן אותו להרבה אנשים. ככה תוודאי שאת לא נופלת על נוכל או על מישהו שעומד תכף לאבד את כל הכסף שלו. פשוט תשאלי אותו, מה הוא עושה? תנסי לברר אם זה ערך אמיתי או שזה סתם מישהו שקפץ על איזושהי הזדמנות ואין לו מושג תכלס, מה הוא עושה? והסימן הכי חשוב, הוא לא חי בהישרדות. הוא קונה כל מה שהוא רוצה, לא רק מה שהוא צריך. הוא לא יחסוך ממנו וממך כלום. המילה יקר או אין לי כסף בשביל זה, זה פשוט לא בלקסיקון שלו. אגב, אני לא שמעתי את הבן זוג שלי אומר את זה בערך מעולם, מאז שאני יוצאת איתו. בקיצור, הוא חי חיי שפע והוא רוצה לתת לך גם מזה. אני אישית מאוד מעריכה גברים עם כסף, ובעיקר כאלו שהשיגו את זה לבד, ולא מהורים או מירושה. יש עוד כמה סימנים, לעשות חלק ב'.